שלום וברכה לכל הצופים, ודרך האתר העולמי ברסלב ישראל. פרשת השבוע, פרשת ניצבים. משה רבנו שם מתאר, ביניהם אתם ניצבים היום, כולכם, ראשיכם, שבטיכם וכולו, כל איש ישראל. משה רבנו בא ואסף את עם ישראל לפני שהוא נפטר, והוא מתאר להם את חשיבות הקרבה להשם יתברך. ומה הוא אומר להם בין הפסוקים? אומר להם משה רבנו, ומעל השם אלוקיך את לבביך ואת לבב זרעך, וכל זה למה? למען חייך. יש אנשים בעולם שיחשבו שלהתחבר להשם זה קשה. הם מעדיפים לכאורה להתחבר לכל התאוות, לכל השקר של העולם הזה. ונראה להם שלכאורה התורה חס ושלום, אולי זה היא מכבידה כזאתי. הצדיקים הם מכבידים, הכל כזה מיושן. ולכן הם מעדיפים להתחבר חס שלום לרע, לשקר. אבל אי אפשר לחיות הרבה זמן בשקר. כי אדם מגלה שכל התעבוד זה שקר, שהוא סתם רודף. אדם יכול לעבוד אחרי עצמו, או שהוא אדם יכול לעבוד להשיג הכל, אבל הוא לא נהנה ממה שהוא משיג. יש לו הכל, אבל הוא לא מצליח ליהנות מזה, אין לו שקט נפשי. אין לו שקט, אין לו זמן גם ליהנות מזה. מצד שני, אדם יכול להיות מחובר להשם יתברך ולימן, ולהיות קרוב להשם יתברך וליהנות מהכל. אז באה התורה אומרת, משה רבנו אומר, ומה על השם אלוקיך את לבביך ואת לבב זרעך. כל זה למה? למען חייך. למה השם יתברך נתן לנו את התורה המצוות? למה השם יתברך נתן לנו את האור הזה של הקדושה? למען חייך. כל זה בשבילך אישית. למען החיים שלך אישית. לך זה לא נראה לפעמים. אתה יותר נראה לפעמים שאתה רוצה להתחבר חס שלום לשקר, לתאוות, אבל תדע לך שכל התורה כולה היא למען חייך. שלא יחשוב, לא תחשוב חס שלום שזה חס שלום אולי לחס שלום להציק לך. כי התורה מתארת שם בהמשך בפרשת ניצבים את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. זאת אומרת, כל הדברים השליליים ביחד עם הדברים החיוביים. חיים זה דבר חיובי לכאורה. טוב, חיובי. מוות, זה לא חיובי. רע, זה לא חיובי. אבל באותו נשימה אתה קורא את כולם ביחד. זאת אומרת, הבחירה היא בידיים שלך. אתה צריך לדעת שכל התורה כולה, וכל המצוות כולם, כל האור של השם יתברך, הכל זה למען חייך, זה בשבילך, זה בשביל החיים שלך, בשביל חיי זרעך, בשביל החיים שלך. אבל אתה לפעמים זה נראה לך שאתה לא רוצה להתחבר לזה. אז תדע לך שהכל זה למען חייך, זה הכל בשבילך. יש לך בחירה. יש לך בחירה לבחור בטוב, יש לך בחירה לבחור ברע. כי גם חיים וגם מוות, וגם טוב וגם רע. אתה צריך לדעת. אתה רוצה רע? בסדר? יש לזה מחיר. יש לזה... כמה אתה יכול לרדוף אחרי רע? אתה בסוף תגלה שהשקר, שכל התאוות זה שקר. זה הכל מה... מה היצר רע כביכול? מסובב את האדם בעולם הזה שהוא מחזיק כל הזמן את היד סגורה, מי יודע מה יש לי? בסוף הוא פותח, רואים שאין לו כלום. כל העולם הולכים אחריו, כל העולם נדבקים בו כביכול. אבל מה הם גלים? שזה כלום, זה שקר. כי כשאדם יש לו תאווה, הוא השיג אותה, הוא רוצה להשיג עוד יותר תאווה. הוא לא מסתפק בכך. יש לו מנה, הוא רוצה 200, הוא רוצה עוד להשיג. אבל כשאדם מחובר להשם, אז כל מה הוא רוצה, רק מה הוא רוצה, גם אם הוא רוצה להשיג עוד יותר, אבל מה הוא רוצה את זה? בשביל השם, בשביל התורה הקדושה, בשביל המצוות הנעימות והטובות. אבל כל זה למה? זה נראה לך כאילו זה קשה, נכון? למען חייך. ולכן התחילה הפרשה, התחילה שהמצווה הזאת רחוקה היא ממך לכאורה, מיעלה לנו השמיימה ונשמיינה אותה ונעשינה, אז אומרת התורה, לא, המצווה לא רחוקה. זה בפיך ובלבבך לעשותה, לא מעבר לשמיים היא, למור מי יעלה לנו השמיימה ונשמיינה אותה ונעשינה, ולא מעבר לים, לא רחוקה היא ממך, בפיך ובלבבך לעשות. נראה לך שהמצוות הן רחוקים ממך, נראה לך שזה אולי משהו קשה להשגה, נראה לך שקשה להתחבר בהשם בחי החיים, אבל לא, בפיך ובלבבך לעשות, אם אתה רוצה באמת להתקרב להשם יתברך, שזה החיים, למען חייך, אז הקדוש ברוך הוא ימול את עורלת לבביך, הוא ימול לך את כל מה שמסיר אתך, כי הרי יש לך עורלה על הלב. על הלב יש לך כל מיני קושי, וכל מיני תאוות שמושכות אותך.
וכל מיני ארולה שיש לך. אבל אם אתה רוצה להתקרב לאשן בך למען חייך, בשבילך בעצמך, אשן בך לא צריך את זה, הוא לא חסר לו שרפים. הוא לא חסר לו מי שיעבוד אותו. הוא רוצה את זה בשבילך, בשביל התכלית שלך האמיתית, בשביל שתשיג את הכל. זה בפיך, בלבבך לעשות אותו, אתה יכול להשיג את זה. יש בידך את הכוח. זה לא הדבר שהוא רחוק ממך, זה לא משהו שהוא בשמיים. זה לא משהו מעבר לים, זה משהו בשבילך. אתה רק צריך לרצות. אתה צריך רק להבין שתבחר בחי החיים, תבחר בהשם יתברך, זה בשבילך. זה למען חייך, אז ממילא הקדוש ברוך הוא ימול לך את אורלת לבביך, וימול לך את כל הקושי, ואת כל המחסמים שיש לך, את כל המחסמים שיש לך בשביל להתחבר איתו, הוא ימול לך. אבל רק אתה צריך לדעת שזה למען חייך. כי הקרבה להשם יתברך היא החיים. כל הקרבה לקדוש ברוך הוא, זה החיים האמיתית. החיים האמיתיים, זה נקרא שלכן אתה טוב ואתה רע. אתה צריך אבל מה לעשות? לבחור בטוב. אתה רוצה לבחור ברע? תנסה. תראה אם תרוויח מזה. תראה אם יישאר בידיך משהו. תראה אם יהיה לך איזה חיות. אם כל החיות ילך לך. אבל אם אתה תבחר מצד שני להתקרב לאשן בך, לרצות את השם בך, אבל הכל בשביל מה? זה למען חייך, זה בשבילך. כי הקרבה לאשן ברך, זה החיים. ואין דבר כזה שאתה לא מסוגל, אתה יכול בפיך ובלבבך לעשותו. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שכל הרצון שלנו יהיה רק לרצות את השם יתברך, לבחור בחיים, הכל לכבוד השם יתברך, ולעבוד את השם יתברך מתוך אהבה אמיתית, מתוך דבקות אמיתית. שבת שלום וכל טוב.